לפני מספר דקות הודיע דובר צה"ל כי לאחר 37 שנים של מאמץ עיקש, צה"ל השיב את גופתו של רב סמל זכריה באומל, זכרו לברכה, מנעדרי הקרב, בסולטן יעקב לקבר ישראל. 37 שנים אחרי שהוכרז כנעדר, גופי הביטחון של מדינת ישראל החזירו את גופתו של רב סמל זכריה באומל, שנפל בקרב סולטן יעקוב. במטוס הזה הוחזרה הגופה לפני כמה ימים. הבוקר זיהה הרב הצבאי הראשי את הגופה, ובכך קבע את מותו של באומל. הזיהוי התבצע באמצעות בדיקת DNA, וכן חפצים אישיים של באומל, הסרבל והציצית שלו, שהוחזרו למשפחתו. לפי פרסומים זרים, את הגופה לישראל העבירה רוסיה. לאורך כל השנים הללו, מדינת ישראל השקיעה מאמצים עצומים לפתור את חידת גורלו. כך לגביו, וכך גם לגבי שני חבריו מאותו הקרב, צבי פלדמן ויהודה כץ. המבצע שזכה לשם זמר נוגה, נוהל על ידי צה"ל, השב"כ והמוסד. אני לא אשכח לעולם את הזיהוי הראשוני של הסרבל והנעליים. ישר זיהינו שזה סרבל שריון, וכשהסתכלנו על הכיתובים מאחורה וזיהינו את הכיתובים בעברית שנשמרו בצורה כל כך אותנטית וטובה, וזיהינו את ההטבעה הצבאית בנעליים, זה היה רגע מרגש, לא יכולנו לעצור את הדמעות. קרב סולטן יעקוב שבו נפל באומל התנהל בין צה"ל לצבא הסורי בשנת 1982 במלחמת לבנון הראשונה. כוח טנקים של חיל השריון ספג אש כבדה ממערב סורי, כמה טנקים נפגעו. מהכוח שנמצא פה למעלה, כן, יורים עלינו ודופקים שני טנקים, הרוגים ראשונים פה. בשלב הזה מתברר שכל האזור הזה מלא בסורים. עשרים חיילים נפלו בקרב, ושישה הוכרזו נעדרים. גורלם של שלושה מהם, יהודה כץ, צביקה פלדמן וזכריה באומל, לא התברר עד היום. אם בן אדם נהרג, יודעים שזה נגמר, יש קבר, אפילו אם אין קבר, יודעים שהוא חלל, אומרים קדיש, וזה המצב. כשבן אדם נעדר, החוסר הוודאות, החוסר ידיעה, אולי כן, אולי ככה, אולי כן בחיים, אולי לא בחיים, איפה? זה מכרסם. זה מכרסם את הנפש. בחודשים האחרונים התקבל מידע מודיעיני במבצע חשאי שבוצע על ידי המוסד והשבק. המידע הצביע על מיקום הגופה. בימים האחרונים נפרצה הדרך להחזרתה לישראל, דרך מדינה שאסור לפרסם את שמה. אני מבקש כאן להודות לקהילת המודיעין כולה, למוסד, לשבק, לאמן, לצה"ל, על פועלם להשבתו של זכריה באומל לישראל. המאמץ הזה היה כרוך בפעולה מדינית ענפה שעוד יסופר עליה. היום הודיע ראש אכ"א, האלוף מוטי אלמוז, למשפחת באומל את ההודעה שלה המתינו 37 שנים. תרצי לומר לנו משהו? אתם מתרגשים? בימים הקרובים ייקבר רב סמל באומל שנפל בקרב בשנת 1982.